ליפול עם השקיעות, שרה שרי גבעתי, מילים שרי גבעתי, לחן אבי אוחיון, חלק ראשון על קו מעגל, ימין, שמאל, הרמה של שמאל, לאחור תימנית, ואנחנו עולים על ימין, מרחפת, עלייה, שמאל, והולכים אחורה, אחת, שתיים, שלוש, כתף ימין למרכז, פתח סכל, פתח סכל למרכז, משקל וסיבוב, חצי סיבוב בארבעה צעדים, ואנחנו הולכים אחורה בימין, ימין, שתיים, שלוש, ותימנית לאחור בשמאל, מההתחלה, אחת, שתיים, הרם, תימנית לאחור, עלייה, ושמאל, שמאל, ימין, שמאל, נכנסים, פתח סכל, חצי סיבוב, שלוש, ארבע, אחורה בימין, צעדה, תימנית בשמאל, ופונים למרכז, לחלק השני, משקלים. משקל, משקל, עלייה, לאחור, שתיים, שלוש. פה יש לנו ליפול, נופלים, קדימה. אחת, שתיים, הרמה, לאחור, תימנית. משקל וסיבוב, בשלושה צדים. אחת, שתיים, שלוש. נכנסים בשמאל למרכז, שמאל, שתיים, שלוש, ידיים עולות, תימנית בימין, תימנית למעלה, ושמאל ימין שמאל יצאנו, אנחנו בחלק השלישי, הצידה לאחור. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. לאט משקל, לאחור שתיים, שלוש, משקל בשמאל וסגירה. וזה חוזר בצורה שונה. הצידה לאחור שלוש, ארבע, עלייה ארוכה, לאחור למעלה, לאחור שמאל קדימה, וימין הולכת לאחור. אחת, שתיים, שלוש, ושוב משקלים. משקל, משקל, מים בשמאל מהיר, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שיעה, משקל, משקל, וכל הריקוד מההתחלה. אחרי שחקנו פעמיים, במקום משקל, משקל להתחיל מההתחלה, אנחנו עושים משקל וסגירה, זה בסוף, בהצלחה, תודה. במחשבות מרחפת כי אתה שוב בא אליי כבר רואה לבן את השמלה מתנופפת גם אם זה מוקדם מדי מה שיש בינינו לא הם לא יבינו כאילו שדמיינתי אותך עם הלב הקשור עם האור ששור עם השמש כמה שניסיתי לא ליפול שמיים אדומים במציאות לחלומות ובחיוך שלך יש שקט שמחבל לי את השפות וכמו נשאר מזה בחדר כשבוקר יבוא כשבוקר יבוא בוקר יבוא